מה הולך אנשים? הגענו לחלק 4 בסדרת הסרטונים. פרק היום אנחנו נדבר על הנוסחה לאושר שלנו. איך להיות יותר מאושרים. הרי מה יותר חשוב בחיים מאושר? אני אתן פה טיפים שעזרו לי להיות יותר מאושר בחיים ולהרגיש יותר מסופק עם התוצאות שאני מצליח להשיג בחיים ועם החיים שאני חי. אז דבר ראשון, חשוב ביותר שתלמדו ליהנות מהרגע. מה זה אומר ליהנות מהרגע? תזכרו שתמיד הרגע היחיד הוא בהווה. אין לנו באמת עתיד או עבר. הרגע היחיד שיש הוא ההווה. עכשיו, אני אתן לכם פה איזושהי שיטה שנמצאת בעולם ה-NLP, שאומרת מסגור מחדש. אנחנו יכולים כל דבר לקחת ולמסגר אותו מחדש. מה זה אומר? אני לוקח עכשיו מקרה שקרה, נגיד יורד גשם ואני צריך לצאת לריצה. אז יהיו שתי אנשים. יהיה בן אדם שיגיד, וואי, איזה בסה, למה יורד גשם דווקא שאני מנסה היום לרוץ? למה? למה אלוהים עושה לי רע? ויכול להיות בן אדם אחר, בדיוק באותה סיטואציה, ואומר, וואו, יורד היום גשם, איזה כיף, אני יכול פתאום לאתגר את עצמי קצת, ולצאת קצת מאזור הנוחות, ווואו, בא לי מצוין הגשם הזה. עכשיו, אי אפשר להגיד אם זה נכון או לא. שתי אנשים חווים אותה סיטואציה, אבל אחד משתמש בזה בשביל להרגיש טוב ולהרגיש כיף, ואחד משתמש בזה בלהרגיש חרא. עכשיו, זה יכול לקרות לכם בכל תחום בחיים. כל דבר בחיים אנחנו יכולים לעשות את המסגור מחדש. עכשיו, בסוף הסרטון הזה אני אתן לכם משפטים שאתם תוכלו למסגר אותם מחדש בעצמכם בשביל להתאמן על זה, ככה שתוכלו להביא את זה יותר בקלות בחיים שלכם. עכשיו, אני רוצה לדבר קצת על תדרים, על כל הנושא הזה, על רגשות. למה חשוב לנו בעצם להישאר בהרגשה חיובית כל היום? ברגע שאנחנו מרגישים חיובי יותר, דברים קורים לנו ביותר קלות. אנשים נמשכים עלינו ביותר קלות. בעצם האנרגיה שלנו הרבה יותר טובה, וככה אנחנו מחברים אנשים יותר חיוביים לחיים שלנו, ומחברים אירועים יותר טובים לחיים שלנו. אז שימו לב שאתם נשארים באנרגיה חיובית, ועכשיו אני אתן כמה טיפים פרקטיים איך לעשות את זה. אז דבר ראשון שאתם יכולים לעשות, איך שאתם קמים בבוקר, לא לפתוח את הטלפון. בסדר? להישאר עם טלפון על מצב טיסה, אולי פשוט לשים את ההודעות על השטק ולא להסתכל בו על השנייה שאנחנו קמים. זה באמת אחד הדברים שמוכרחים להיות הכי גרועים לאיך שאנחנו מרגישים. בעצם עם כל ההשוואות שנהיה לנו בעולם הדיגיטלי ועם כל הדברים שאנחנו רואים ברגע שאנחנו נמצאים למכשיר הזה דפוקים, בעיקר בשעות הבוקר ולפני שאנחנו הולכים לישון, אנחנו דופקים לנו את כל הדברים שקשורים לאושר. אנחנו דופקים לנו את המערכת של הדופמין, ואז אין לנו בעצם איזון. אני אדבר על דופמין בפרקים הבאים. אבל בעצם, בשביל להיות מאושרים, אנחנו צריכים להפסיק לעשות את ההרגל הגרוע הזה, ובמקום זה, לעשות מדיטציה על הבוקר. מדיטציה על הבוקר תעזור לכם בעצם להרגיש טוב עם עצמכם, להרגיש חיוביים, לראות את הצד החיובי שיש לעולם הזה להציע. בעצם, תחשבו על זה. יש לנו מודע ותת מודע, זה כבר דיברנו בפרק הקודם. המודע שלנו סופג בסך הכל 5% מהמוח שלנו, והתת מודע נמצא ב-95% מהמוח שלנו. עכשיו אני אתן לכם קצת נתונים. תחשבו שהתת מודע שלנו יש לו בערך מיליוני תאים, מיליוני חושים הוא קולט מהסביבה, מיליוני דברים. עם זה עכשיו הוא רואה את כל התמונה, ואני מסתכל, אני רואה רק את המצלמה. התת מודע שלי קולט את כל מה שיש מסביב, את כל הראייה המרחבית, והוא גם שומע דברים והוא עושה הכל, אבל אני יכול להתרכז עם המודע שלי רק במצלמה. זה ככה דוגמה. תחשבו על זה שאתם רואים בעולם רק את מה שאתם מתרכזים בו. זאת אומרת, יש גם ניסוי כזה, לקחו עכשיו חבורה של אנשים, נתנו להם להסתכל כזה בסרטון שיש בו כזה אנשים שכדרים כדור, בטח הראו לכולכם את זה בתיכון שלכם, שבאים מקפיצים כדור ביניהם וזה, ועובר גורילה באמצע שהם משחקים. למה הם לא ראו את הגורילה? כי הם כל כך התרכזו במשהו אחד. אז קחו את הטריק הזה, אנחנו מתרכזים רק במה שאנחנו מתרכזים, אנחנו באמת רואים בעולם. זה למה אני אומר לכם, תציבו מטרות, תסתכלו על מה אתם רוצים להשיג. שמתם לב אי פעם שחשבתם על איזה רכב מסוים, שפתאום יש לחבר שלכם או אבא שלכם קנה, ופתאום ראיתם את הרכב הזה יותר? לא סתם. כי התת מודע שלכם כיוון אתכם לראות את הדברים האלה. אני תמיד חושב על המטרות שיש לי להשיג, על הדברים שאני רוצה בחיים, ופתאום אני שם לב ליותר הזדמנויות שקורות לי בחיים. עכשיו, איך אנחנו מחברים את זה לאושר באמת? ברגע שאנחנו חושבים על דברים חיוביים, ואנחנו כבר מהבוקר פותחים במשהו מאוד חיובי, אנחנו יכולים לראות את הדברים החיוביים בעולם. את התמונה של המציאות היותר יפה, היותר טובה לחיים שלנו. אז זה ככה טיפ ראשון שאתם יכולים לעשות. טיפ שני שאתם יכולים לעשות: תתרחקו מאנשים שלא עושים לכם טוב. תשנו סביבה. אם הסביבה שלכם מדברת לא יפה, עושה שלילית, זה אין פלא שאתם שליליים בעצמכם.
שימו לב את האנשים שאתם מסתובבים איתם, שימו לב את הדברים שאתם עוברים. אם זה באמת סביבה שאפשר לשנות ואתם רואים שהם שליליים באופן קבוע, תנסו להוציא אותם מזה. כי יש משהו שנקרא לופ שלילי ולופ חיובי. אם אתם תפתחו את היום בלופ חיובי של מחשבות, יהיה לכם יותר קל להסתכל אחרי זה על מחשבות חיוביות. גם אם מישהו ירק לכם בפנים באמצע היום, זה לא משנה. כי אתם כל כך חיוביים שזה פשוט ימשיך הלופ החיובי הזה למשך כל היום. אבל אם התחלתם בלופ שלילית היום, קשה מאוד להפוך את זה ללופ חיובי. בגלל זה אני רוצה שתתחילו דווקא את השעות הראשונות של הבוקר בלופ כמה שיותר חיובי, ואז אי אפשר לשבור את זה. תחשבו על רכבת שנוסעת ב100 קמ"ש, קשה מאוד, גם אם תשימו קיר, הוא לא דווקא ישבור את הרכבת הזאת, הוא לא יעצור אותה. זה מה שאתם צריכים, להתחיל עם לופ חיובי של מחשבות, כי אז יהיה יותר קל לכם לראות את הלופ החיובי. דמיינו לכם שאתם בלופ שלילי כל היום, ופתאום בא לכם סרטון הכי שמח בעולם, יהיה לכם קשה מאוד לדמיין דברים חיוביים, כי אתם נמצאים בלופ השלילי. אז שימו לב איך אתם יכולים להפוך את זה. ועכשיו אני אתן לכם תרגיל פרקטי מעולם ה-NLP, שאתם יכולים לעשות על עצמכם כל פעם שאתם מרגישים בדאון ובסטייט שלילי ובתדר נמוך, מה שנקרא. מה שאתם יכולים לעשות זה לעצום עיניים, אני יודע שזה יהיה קשה, לדמיין אירוע חיובי שקרה לכם. יהיה לכם קשה לעשות את זה, במיוחד שאתם מרגישים כזה שליליים. קחו נשימות עמוקות, תדמיינו איזה אירוע חיובי שהיה לכם. מה שתנסו לדמיין, ברגע שאתם מדמיינים, תדמיינו איזה צבע יש לאירוע הזה בראש שלכם. זאת אומרת, איך אתם רואים אותו? ממש תדמיינו את התמונה הזאת של האירוע ותקרבו אותה אליכם. בעצם תרחיקו את התמונה שיש לכם עכשיו בראש שאתם עוצמים עיניים, תרחיקו אותה ותקרבו אליכם את התמונה הזאת עם האירוע שהיה לו רגש ממש חיובי עליכם. יינו את הצבעים שהיה לו, ממש תנסו להכניס כמה שיותר חושים לתוך המערכת הזאת. זאת אומרת, תדמיינו מה אתם שומעים, מה אתם רואים, מה נמצא סביבכם. זה נקרא מיצג פנימי. ככל שהמיצג הפנימי הזה יהיה יותר מדויק, ככה אתם תוכלו להיות יותר מחוברים לאירוע הזה. ברגע שתדמיינו את המיצג הפנימי הזה, פתאום יהיה לכם יותר הרגשות חיוביות כאלה. זה בעצם התרגיל, יהיה לכם בעצם הרגשה חיובית כזאת. בסרטונים הבאים אני גם אסביר לכם איך בעצם לעשות את זה על בסיס קבוע, בלי לעשות את כל הדמיון מודרך וזה. אבל פה אתם בעצם מדמיינים את הצבע הזה, מעצימים אותו אצלכם, בעצם מדמיינים אותו יותר קרוב, יותר קרוב, יותר חזק, ופותחים עיניים, עושים חיוך רחב על הפנים, ותראו איך פתאום אתם מרגישים יותר טוב. אז זהו, זה היה פרק 4, תודה שנהנתם, ונתראה בפרק הבא.